ערב טוב אשקלון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, בעזרת השם ככה, הנושא הערב הוא נושא שאולי דיברתי עליו במשך החודשים האחרונים, או שנים, אבל זה נושא שאני ככה גיבשתי אותו כבר לשיעור פה למשפחת וטורי שהזמינה את השיעור הזה, וזה נושא שאני חושב שאנחנו נצטרך לקחת אותו איתנו לכל החיים, כי בעצם זה מה שהכי בטוח בחיים. דרשתי אותו בבאר יעקב לפני כמה ימים והשיעור הזה ממש צלח שם. אני לא חוזר על שיעורים שלי פעמיים, אני עכשיו משודר איתכם ביחד בשידור לייב ש תוך כמה שעות עוד יעלה, ויהיו מזה תקצירים, ויהיו מזה עוד מטעמים כאלה ואחרים, כמו שאתם תהנו פה משיעור מלא, גם בבית, וגם מתקצירים, שבטוח יחזקו, לפחות חלקנו אני בטוח בחיים. אז אני מדבר על נושא שכולכם מכירים את המשפט הזה. אני קצת נוגע בנקודה שנגעתי בה, כמו שאמרתי לפני, אבל אני נוקח אותה רגע אחד לזווית קצת שונה ממה שעד היום שמענו והכרנו בחיים. רק מסיבה אחת. אני רואה פה בחורים מאוד טובים, שתבח שם מולד, אנשים ככה שנראים לי שלא מפחדים מכלום, עושים מה שבא להם, טוב להם מה שיש להם, לא סופרים ממטר, לא רואים בעיניים ברוך השם, איך אומרים החבר'ה הטובים, שתבח שם מולד, בטוחים בהכל, יודעים הכל, אבל שוכחים מדבר אחד. יש לנו ספר מאוד חכם, ספר שהוא מהאדם הכי חכם בעולם. והחכם מכל האדם נקרא שלמה המלך. ויש לו כמה ספרים. יש לו את משלי, יש לו את שיר השירים, ויש לו את קהלת, שזה כתוב בתנ"ך שלנו. והוא כותב פסוק שכולכם מכירים אותו. אבל עד היום אני לא חושב אם אנחנו חשבנו עליו והבנו אותו. והוא כותב, טוב יום המוות מיום היוולדו. אבל לפני שכתוב טוב יום המוות מיום היוולדו, יש לנו עוד איזה משפט קטן. מה כתוב שם? טוב שם משמן טוב. רבותיי, אני לא יודע בני כמה אתם, אין לי רוח הקודש. אני לא יודע באיזה גילאים אתם. אני גם לא יודע מה אתם עוברים בחיים הפרטיים והאישיים שלכם, אבל ודאי לי שאתם חושבים כל הזמן מה אני עושה מחר, מה יהיה מחר, מה יהיה מחרתיים, מה נאכל בסוף שבוע, לאן נצא בעוד שבועיים, איפה נטייל בעוד חודש, איך אני רואה את עצמי עוד כמה חודשים, אבל בוא נראה את עצמנו כמה שלא נסתכל קדימה. אף אחד לא באמת רואה למרחקים. בוא נגיד גג שבגג, הוא מחכה לבר מצווה של הילד, אז הוא אומר, טוב, שנה הבאה בר מצווה. הגזמתי. או שעכשיו מסיימים את השנה של הפטירה של מישהו קרוב, אז אומרים, טוב, נשאר לנו 11 חודש, עד שתיגמר השנה. אומרת הגמרא, אף אחד לא רואה למרחקים. וזו הטעות של כל בני אדם שחיים וקיימים. למה? כי אם יש בטוח דבר בחיים מהיום שנולדים, זה שנפטרים. וכולם חושבים על הכל, אבל לא על יום המיטה. אני רוצה לתת לכם פה שיעור שאולי יהיה לכם נקודה למחשבה אחרי 40 דקות שיעור, אולי יהיה לכם נקודה למחשבה לכל החיים, בין גברים, בין נשים. קהל קדוש, בואו צדיקים, בואו, ברוך תהיה. הגמרא שואלת, מי חושב על היום של המיטה? כמעט אף בן אדם. למה? אף אחד לא רוצה לדבר על היום הזה. אף אחד לא באמת חושב שהוא יגיע. הוא גם לא יודע מה יקרה שהוא יגיע. הוא גם לא יודע איך הוא ירגיש ומה הוא ירגיש. אף אחד גם לא מתכנן יום כזה. אין אחד שמתכנן יום כזה. כולם רוצים מתכנן שמחות, חפלות, חגיגות, חתונות, בר מצוות, אירועים, ימי הולדת, יציאות, טיולים. אף אחד לא באמת תכנן את הטיול האחרון שלו בחיים.
וזה הטיול, אומרת הגמרא, הכי ארוך שיש בחיים. אומרים רבותינו, מאיפה יודעים שזה הטיול הכי ארוך? כמה זמן אדם יכול לחיות מקסימום בכדור? מה מברכים אותך ביום הולדת? עד 120 או עד 120, נכון? פעם שמעת מישהו מברך אותך ל-135? לא. בצחוק. בצחוק. או לחיי נצח? לא. אין, אפילו, איך קוראים אותו של התפוח הזה, הנגוס? ההוא ש... סטיב ג'ובס, כפרה לך, נראה לי, יש לך אייפון 12 פרו מקס אקס. סטיב ג'ובס, הבן אדם בין העשירים בעולם, בגיל 50 וקצת, מסר את הגופה שלו למדע. הלך מכאן. זאת אומרת, לא משנה מה יש לך, מה אין לך, כמה זמן חיית, מה שבטוח שאתה לא נשאר על הכדור. עכשיו אני נכנס אתכם לשיעור של טוב יום המוות מיום היוולדו. איך אפשר טוב יום המוות? כאילו מה, יותר טוב המוות שלי מהחיים שלי? יותר טוב יום המיטה שלי מהחיים שלי? יש פה מישהו לא רוצה לחיות? עולם השקר. כפר עליך, אתה נראה לי בקי בקבלה, הלוך ושוב אתה. עולם השקר. רבותיי, מי פה באמת, לפני שאני נכנס לשיעור, מי פה חושב על יום המוות? באמת, תגיד לי, וואלה, אני חושב על יום המיטה. אתה חושב. מה אתה חושב שאדם נפטר קורה לו? מה זה עולה לשמיים? קודם כל, אומרים שרואים איזה פרוזדור כזה של אור. אתה נראה לי, ראית מלא סרטים כפר עליך. אתה נראה לי, כפר עליך, אתה נראה לי אכול סרטים, אתה. זה יהיה שיעור טוב היום, אני אומר לך. זה, בטורי זה יהיה שיעור טוב היום, תאמין לי. טוב. מה, זה לא נכון? כפר עליך, אני אומר לך, אתה נראה לי אכלת כדור של באטמן לפני השיעור. הוא אומר, הוא רואה פרוסדור, כפר עליך, הוא נראה לי... הרבה אנשים אמרו ככה, שאלה מה בנתים. נכון, אנחנו בעולם שנקרא פרוסדור. אנחנו בין לבין העולם הבא. הלאה, אני שאלתי שאלה, אדם שנוסע לאילת, יודע את הדרך לאילת? הוא יודע איזה כביש הוא עובר? עליות, ירידות, תחנות, תחנת דלק, הוא יודע מה הוא עובר, נכון? מה היעד שלו? מלון פלוני אלמוני באילת. אדם שעוזב את הכדור יודע מה היעד שלו? לא. לא יודע מה היעד שלו. אבל הוא יודע מה הולך לעבור? לא. אתה יודע מה אתה הולך לעבור? לא. אף אחד פה מאיתנו, כולל אני, הכי קטן מכולם, לא יודע מה נעבור. אבל רבותינו כבר כתבו בזוהר הקדוש, היום כל יום הזה שייך למי? אנחנו בזוהר נכנסים ליום של למד ג' מחר בעומר. וזה אומר ל"ג בעומר. ל"ג בעומר זה היום של מי? רבי שמעון בר יוחאי. מחר כולם בעזרת השם יכולים לשאת תפילה, לבקש בקשה, אלהא דרבי שמעון, ענני. למה? האלוקים של רבי שמעון תענה לי. אומרת הגמרא, יש גמרא בשבת, למד ג' בדיוק הלג בעומר, למד ג' לג. על רבי שמעון מי הוא היה, כמה מסירות נפש הוא מסר, כמה הוא, איפה הוא ישב, איפה הוא למד, ממי הוא ברח ומה הוא נהיה. היה לו חם. החם שלו בא לקלח אותו. אחרי 13 שנה בלי מקלחת של מים. רבי שמעון התקלח 13 שנה בתוך מקלחת חול. היה מוריד את הבגדים כי היה לו בגד אחד שלא התקלקל. היה נכנס לתוך החול והיה כל היום בתוך החול עד שאומרת הגמרא היה יוצא להתפלל, היה מתלבש, מתפלל, מסיים, חוזר לחול הרום. הוא והבן שלו 13 שנה בתוך החול, עשה להם נס הקדוש ברוך הוא, שם להם עץ חרובים ומעיין של מים לשתות. 13 שנה בלי מקלחת. 13 שנה רק תורה, רק חרובים ומים. ואחרי 13 שנה שהוא יוצא, 12 ועוד 12 חודשים, שזה 13 שנה, יוצא החוצה רבי שמעון בר יוחאי, ואומר את הגמרא שהחם שלו בא לקלח אותו. הוא בא לקלח אותו חלוש, תשוש, אבל מחוייך. מוריד ממנו את הבגדים, ורואה שעל הגוף שלו יש חורים חורים. חורים חורים. כמו אצבע בתוך הגוף, כל הגוף.
13 שנה בלי מקלחת. 13 שנה הגוף בתוך החול. 13 שנה אוכל רק חרובים ומים. מה שיש פה בן פורת יוסף, בן פורת עליין שיהיה כל הזמן ככה. הוא לא ידע מה זה כל האבוקדו, פריקשה, ענבי, אין, חרובים. מה זה חרוב? אומרת הגמרא, חרוב מהו? הוא המאכל הכי קשיח שיש בכדור לאכילה. אין מאכל יותר קשה לאכילה מחרוב. אתם אוהבים פפסי, קולה, אני יודע מה, כל השטויות האלה אוהבים, נכון? שתייה, זה קוקה קולה, איך זה נקרא? טעם החיים. זה טעם, איזה טעם החיים? שוטפים זה אסלות. אנשים שוט, כן, אנשים... יותר כפרה עליך. אני יודע, זה הסוחר של אשקלון, זה סוחר ממולח יושב פה, הוא בקיא בכל הלכות פשע ורשע. חרוב. איפה הייתי? הרג אותי. איפה הייתי? חרובים. מים זה השתייה הכי פשוטה שיש, נכון? היום ילד, אתה מביא לו מים מינרלים. שזה עולה יותר, בקבוק מים מינרלים, ליטר עולה יותר מדלק. מה אומר לך, אבא, מה זה מה ש... מים, רק מים? לא יודע מה, הוא לא מעריך מים. מים זה דבר הכי בריא, הוא לא מעריך. אומרת הגמרא, אבל זה דבר הכי פשוט. שתה מים וחרובים. ואז אומר לו חמו של רבי שמעון, אומר לו, רבנו, מה זה ככה אתה נראה? 13 שנה לא התקלחת, התחיל לבכות. אומר לו, ככה אתה נראה, אוי שככה אתה נראה, רבי שמעון, אוי. ואז צועק רבי שמעון, אומר לו, אך! הדמעות שלך מלוכות שורפות לי את הפצעים, תפסיק לבכות. אומר לו, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, שהיית צריך להגיד אוי, אם לא הייתי נראה עם חורים בגוף. אומרת הגמרא, זה יסוד לכל החיים. זה ללמד את כולנו לכל החיים, לדורות. אומרים המפרשים, מה זה החורים בתוך הגוף? עזוב שזה היה פיזית. מה זה בא ללמד את האנשים פה והגברים פה? מה זה בא ללמד? שבשביל להגיע למצב שיהיו לך מיליון איש על הקבר בלג בעומר, ושיהיו לך אלפי מניינים כל שבוע בציון שלך, וכדי שמילה אחת שלך, מילה אחת שלך אצל הקדוש ברוך הוא, תהיה מילה שהיא קדושה, צריך לעבור הרבה חורים בגוף. יש אנשים חושבים שמה שקל נכון. יש אנשים שחושבים שאם הכל הולך חלק, זה טוב. שאם יש לי הכל, סימן שאני צדיק. שאם אין לי בעיות, סימן שטוב לי. אם הכל זורם לי, סימן שאני בסדר. אם הכל עובר ככה לידי, הכל, אני נוגע. חול, נהיה זהב. אני צדיק. אומר רבי שמעון, דע לך, הפוכו. אם עוברים עליך ניסיונות, אם עוברים עליך קושיים, אם עוברים עליך ימים קשים, אם עוברים עליך דקירות, חורים בגוף, אומר רבי שמעון, סימן שאתה בכיוון הנכון של הקדוש ברוך הוא. ואומר הזוהר הקדוש, אומר הוא במיוחד שמסרת הנפש של הקדוש ברוך הוא, ויהיו לך חורים בגוף. כל מילה שתגיד, תתקיים. אנחנו פה יושבים, לפעמים בוחנים אחד את השני, מה יש לו, עם איזה אוטו הוא בא, איזה בית הוא קנה, עם איזה חולצה, מה הוא קנה, מה יש לו, כמה הוא מרוויח. אנחנו אומרים, תראה איזה חלק, ותראה מסכן ההוא, כמה חורים יש לו, כמה חובות יש לו, כמה איסורים יש לו, האי בעלה בגד בה, האי מסכנה, בעלה זה, ההוא פה, כמה חורים, כל דבר. כל דבר בחיים שקורה לנו קשה זה כמו חורים בתוך הגוף. אנשים, אני לא מאחל לאף אחד, בית בשלום בית. גבר ואישה שלא מסתדרים, זה חורים לא בגוף, זה חורים בנפש ובנשמה. אני מכיר אנשים, גבר ואישה נראים מה זה מאושרים? מאושרים, נראים. היא בן פורת יוסף, כולך יפה רעייתי ומומן בך. היא נראית מה שזה מלכת היופי שלי. והוא נראה בן פורת יוסף, נראה... ז'אן קלוד ון דוד. מה זה מפתח שרירים בחדר כושר. יש לו שריר אננס.
מה יש את הבח שמו, יש לו, יש את החזה שלו כמו רימון, רק חסר לו רימון לתוך החדר וזהו, יש דבר רימון. ומה? הוא נראה בן פורתי, בן פורת, נראים בחוץ, כולו נוצאת זהב תמיד. חיים ועם חורים בתוך הגוף. עם חורים בתוך הגוף. אומר רבי שמעון, דע לך, אם יש לך חורים ואתה שורד, יש לך חורים ואתה נלחם, יש לך חורים ואתה נשאר, יש לך חורים ואתה נשאר נאמן, יש לך חורים ואתה סותם את הפה, יש לך חורים ואתה לא מתלונן, יש לך חורים ואתה אומר תודה. אומר רבי שמעון, כנס, כנס לשביל. אתה עובר את ההיסטורים שלך. אתה כנס לשביל, הדרך שלך חלקה. לא לכם, כל הלק בעומר שיש מחר, זה רק לדעת כמה חלקה תהיה הדרך שלי לקדוש ברוך הוא. איך יודעים כמה חלקה תהיה הדרך שלי? כמה חורים עברתי בחיים שלי. כמה חורים חררו אותי בחיים שלי. כמה חררו לי את הגוף. כמה חיררו לי את הנפש. כמה סבל ויסורים עברתי. אומרת הגמרא, כמה שיותר סבל בחייו, ויותר מזה, אם סבל למען הקודש בריחו, דרך השם סלולה לו. הוא יפגוש את הקדוש ברוך הוא בלי יסורים. אמר רבי שמעון, ה-13 שנה שהייתי במערה, זה היה ייחוד שלי עם הקדוש ברוך הוא. 13 בגימטריה כמה זה? 13 שנה במערה, 13 כמה זה בגימטריה? שמעון. אחד. אחד, איך כותבים? א', ח', ד', א' זה 1, ח' זה 8, ד' זה? כמה זה ביחד? מי זה השם? מה הוא נקרא? 2, 3, 4, כמה הוא? 1. אומר רבי שמעון, 13 שנה במערה עם חורים עשו אותי, והקדוש ברוך הוא עשו אותי 1. היה בגמרא בחור בשם רבי יצחק הנפח. שמעתם עליו? העבודה שלו הייתה נפח. זה היה המלאכה שלו, זה היה הפרנסה שלו. ויום אחד פוגש אותו רבי יהודה. אומר לו, רבי יצחק, תראה איך אתה נראה, מה יש לך? אומר לו, תסתכל עליי. תסתכל, אומר לו, וואי, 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 וואי. מה רע? פעם קדושים, לא של היום המזויפים האלה. אומרת הגמרא, אדם שרואה את הצל שלו, סימן שהוא חי. אדם שכבר אין לו צל, סימן שהוא כבר לא בא בין החיים. אבל יש סימן אחד מתי אדם הולך להיפטר. שהוא הולך ולא רואה את הצל שלו. סימן שנשארו לו בתוך ה-30 יום שהוא נפטר. אבל, שלא נתבלבל, זה לא הצל של ימינו מה שאתה רואה צל. זה הצל שבתוך הצל. בתוך הצל הזו יש עוד צל. בצלם אלוקים. בצל, מה כתוב? בצל. מה זה בצל? זה הצל, אבל זה צל שאתה רואה. בתוך הצל של הצל שלי יש עוד צל. ורבותינו יודעים לדעת אם בתוך הצל שלך נעלם הצל, סימן שאתה בתוך ה-30 שאתה נעלם. ואמר לו רבי יהודה לרבי יצחק הנפח, אמר לו, אני רואה שהצל בתוך הצל שלך לא קיים. בגלל זה אתה עצוב? אומר לו, כן. אומר לו, אז למה אתה באמת עצוב? מה, אתה הולך לשם, אתה, הדרך שלך סלולה להשם, אתה עברת הרבה חורים, אתה עברת מלא, כל הגוף שלך מחורר אתה. אמר לו, עצוב אני, כי איני יודע לבשר לבני משפחתי על אלמות, על זה שאני נעלם. איך אני אבשר לילדים שלי שאני הולך להיפטר? אולי אני אפטר וזהו? זה שיקול. הרבה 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 אנשים אני מכיר ששוקלים לספר לילדים שאני עכשיו, אני פגשתי לא מזמן אמא, אמרה לי לספר לילדים שאני חולה, או שיום אחד ככה אני אכנס לבית חולים, זה יאסוף שלי שבוע שבועיים אני אלך. לספר להם, לא יודע, תספר להם או לא. לא עלינו, לא עלינו. לא עלינו, לא עלינו, לספר, לא לספר. יש הרבה אנשים לא יודעים, אני אבשר עכשיו את הילד, אני אבשר את הילדים, מסכנים, מה הם עכשיו, איך יקבלו את זה? איך יקבלו את זה? אמר לו, בעזרת השם, השם יהיה לך, סייעתא דשמיא תהיה לך, יהיה לך עזרה מהשמיים,
השם יכוון אותך בעזרת השם, אל תדאג, רבי יצחק. רץ רבי יהודה לאן? לבית מדרש של מי? רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו רבנו, אל תשאל מה אני ראיתי. אמר לו, מה ראית? אומר לו, רבי יצחק הנפח, הוא אחד מהתלמידים שלך. אמר לו, נכון. אמר לו, וראיתי שהצל שבתוך הצל שלו לא קיים. אמר לו, מיד תקרא לו. מיד קרא לו, הסתכל עליו, רבי שמעון התחיל לבכות. אמר לו, אני לא יודע כמה זמן נשאר לך, אבל אתה בתוך החודש, אתה לא תהיה כאן. אמר לו, אני יודע רבנו. אמר לו, תמתין. אני לא מוותר עליך. תראה מה זה רבי שמעון בר יוחאי. היום אין רבנים שנעשו מילון, עזב, כל מי שעושה מילון נשמה, חרת. זה לזרוק עליו רימונים על הראש. כמו בעזרי וגברי, לזרוק עליו את הגויאבות אל תוך הראש. רבי שמעון אומר את הגמרא, עשה עילוי נשמה. העלה את הנשמה שלו למעלה. בא למעלה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, רבי יצחק הנפח שלי הוא. שבע עיניים יש לי. איזה שפה רוחנית. ואחד מתוך העיניים שלי זה רבי יצחק הנפח. אמר לו, ואל תיקחהו תרם אני אלך. אל תיקח אותו תרם אני הולך. כל עוד אני חי שגם הוא יחיה. כך אמר רבי שמעון בר יוחאי לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, ירדה נשמתו של רבי שמעון לתוך גופו, התעורר והתחיל לבכות. אמר לו, רבי יצחק בוא לידי. אמר לו, ערב אני לך. שכל עוד רבי שמעון בר יוחאי חי, איך נגמר זה בר יוחאי? בן יוחאי. שימו לב, רבי שמעון בן יוחאי גימטריה, גימטריה תבדקו, מחיי מתים. רבי שמעון בן יוחאי גימטריה, מחיי מתים. אמר לו, כל עוד אני חי, אתה חי. לך בשר למשפחה שלך בשורות טובות. אומרת הגמרא, ביום שנפטר רבי שמעון, הבין שהולכת, מלאך המוות בא לקחת אותו, אמר, אני רוצה לספר לכל התלמידים שלי את כל הסודות שיש בתורה. סיפר סודות, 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 מספר סודות, סודות, סודות. סוף היום מגיע, איך שמתחיל היום, אתה מתחיל היום, בערב או בבוקר? ויהי ערב, ויהי בוקר? יום אחד. השמש באה לשקוע, רבי שמעון הספיק סודות. מה עשה רבי שמעון אומר את הגמרא? בשביל שלושה נגדה השמש. בשביל שלושה אנשים נעצרה השמש. מה עשה רבי שמעון? עצר את השמש. השמש עבדה במקום שלה ולא זזה עד שלא סיים את כל הסודות לספר לתלמידים שלו. איך שסיים אמר לשמש רדי. ירדה השמש, נפטר רבי שמעון בר יוחאי ואיתו עלה רבי יצחק הנפח. אומרת הגמרא, הכוח שהיה לרבי שמעון בר יוחאי אצל הקדוש ברוך הוא, כוח כזה אין, לא היה אצל הצדיקים. ואומרת הגמרא, רבי שמעון במותו גדול מבחייו. מה כתוב? צדיקים במיטתם קרויים חיים. רשעים בחייהם קרויים מתים. אתה רואה אדם בחוץ מתעסק בפשע. הוא מתעסק בדברים של רשעות. אנשים בחוץ מה אומרים? מתי ימות מן העולם, נכון? תראה עכשיו 600 משפחות, 700 משפחות, יש סוחר סמים, מוכר סמים לכולם, דוחף לכל ילד סם. לזה סם, לזה סם, להוא סם, מוכר סמים. מה האבא רואה הבן שלו מסכן, גמור מהסמים, מה אומר? מי ייתן והסוחר הזה יקבל את המכה שלו. רשע בחייו נקרא מת, חכים שהוא ימות. צדיק במיטה שלו, מה נקרא? חי. רבי שמעון אומר את הגמרא, מה שהיה בחייו עוצמה, לא היה גרמה ממה שבמותו. תראה, אין צדיק בכל העולם. בכל העולם. אין שום צדיק שבאים אליו מיליון איש בלג בעומר. אין צדיק כזה. ואומר את הגמרא, למה? כי כל גופו היו חורים חורים. כאבים כאבים. על שלא עזב את הקדוש ברוך הוא. באים הרומים, רוצים הרומאים להרוג אותך, בורח. אשתך מביאה לך אוכל, אני אחליף מקום, למה? אנשים דעתם קלה, אמר, אם יתפסו את אשתי ויביאו לה איזה סכין לתוך הגרון, איפה בעלך? היא אולי תגיד מהמסכנה, היא תהיה בלחץ.
לא צריך אוכל, לא צריך כלום, אני רוצה לחיות. ואשתו הייתה צדיקת גדולה. אומרת הגמרא, כולם פה יודעים איזה רשב"י. ומפה אני רוצה ללכת לכיוון איתכם, מי יזכור אותנו? רשב"י, כולם יודעים מי הוא. מי יזכור אותנו? מי יהיה על הקבר שלנו אחרי שנה? החתולה בבית העלמין? אולי הבן עם איזה כמה חברים ואולי איזה נכד אם השארנו או משהו ככה עם ספר תהילים? מי יהיה אחרי שנתיים? מי יזכור אותנו? מי יעשה שולחן? מי ידבר עלינו? איך נזכר? מה השארנו? עשינו טוב לאנשים, רע לאנשים? נאמנים היינו, בוגדים היינו, רחמנים היינו, רשעים היינו, אכזריים היינו. מה היינו? איפה טיילנו? איפה בזבזנו? על מי בזבזנו? מה עשינו? איפה הלכנו? איך יזכרו אותנו? איך יזכרו אותך אחרי 120? כל מכה קטנה בחיים, פיתרו אותך מעבודה, אתה בוכה. קצת יש לו בעיות קצת בבית, זהו, בוכה, זהו, בואי, היא קצת יש לה בעיות עם בעלה, וואלה, היה מושלם, 10 שנים מושלם, פתאום קצת בעיות, זהו, תכן לי מסמך גירושים, בוא נעשה עסקה, אבל היה בסדר 10 שנים. לא, לא, החור הזה שעכשיו יש לי בתוך הלב, אני לא, זה חור גדול מדי. אומר רבי שמעון, אתה אף אותי רבי שמעון. אתה לא יודע לסבול את החורים שיש לך בגוף. פגעו בך ואתה ישר בורח. ציירו אותך, אתה ישר הולך. דרכו עליך, אתה ישר מבריז. עשו איתך טעות, אתה ישר נוקם. אתה לא יודע לספוג חורים. אתה לא יודע, אתה לא תהיה רבי שמעון. אתה, המילה שלך זה לשם, זה לא מילה. אתה סתם, אתה גם התפילה, לא יודע מה התפילה, אתה מתפלל. אומר רבי שמעון, ביקשתי מהשם, תשאיר אותו חי. השאיר לי, למה? כי באתי עם חורים, אני באתי עם מחורב. אני באתי עם מכות קשות. אני באתי עם סבל, אנשים היום שבת, חסר להם משהו, שחסר להם שולחן, תראה מה זה, איך כמה עזרתי לאנשים, אומר, כמה, כל החיים עזרתי. פתאום אין לי מה לאכול, איפה אלוהים? רבי שמעון היה אוכל חרוב ומים. לא שאל אף פעם שאלה איפה אלוהים. אמר האלוהים נמצא איתי כאן. אחד כזה מחר בא בשעת צרה, מבקש משהו, מתקבל. לפעמים אני רואה אנשים, היא רוצה לקבל משהו. באמת רוצה לקבל משהו. היא רוצה שזה יסתדר לה. אומר הקדוש ברוך הוא, יודעת מה, רוצה שזה יסתדר לך? אני מביא לך ניסיונות. אני נותן לך כמה עכשיו חורים בגוף. אם תקבלי אותם באהבה, את החור הכי גדול הזה שאת רצית שיסתדר לך ויתמלא לך, אני אסדר לך. כולם נלך מכאן. אף אחד לא יישאר פה. אין איש נשאר כאן. ממה הלכנו מכאן? מה ישרנו כאן? ישרנו חורים בלבבות של אחרים? או ספגנו את החורות שעשו לנו אחרים? ספגנו את החורים שעשו לנו אחרים? ספגנו? זה ילך איתנו. יבואו לשיבה שלך, יגידו שלך, אני עד שפגעו באבא שלך והוא שתק. אני עד שאבא שלך עקצו אותו, והוא שמע שזה שעקץ אותו לא מה לאכול, מהצד הביא לו עוד 2,000 שלו לשבת. זה ילך איתך. יש כאלה בשבעה, באים לך מעט אנשים. לא מדברים על אבא שלך, למה? כי אבא שלך גמר אנשים שהיו חיים. הלווה להם, מחר להם, עבד עליהם, עקץ אותם, עטה בהם, שיקר אותם, בגד באנשים, רמה, עקץ הצ'ק, נוכל היה, אבל לא ישר, לא אגון. עשה לכולם חורים. איזה חור הוא עשה לילדים שלו בחיים, לעצמו. איזה חור. זה בור בלי תחתית. השאלה אחרי השיעור הזה, מה הולכים איתנו? הולכים היום אחרי היום הזה כמו רבי שמעון? או הפוך מרבי שמעון? עושים חורים לאחרים? או סופגים את החורים שעשו לנו ושותקים? איך מצילים שותפות? איך מצילים חברות? איך מצילים בעל ואישה זוגות? איך מצילים אחד את השני? איך מצילים שלום בית? איך מצילים? כמה חורים ובורות ובורים וכמה עשית לי?
אני איתך. נעבור גם את זה. כמה מכות השם נתן לי? כמה השם נתן לי פצצות? נעבור גם את זה. את זה לוקחים איתנו. אף פעם לא תשמעו בהזכרות כמה יפה היא הייתה, כמה תמונות היו לה באינסטגרם, כמה לייקים היא קיבלה, כמה שיתופים היו לה. לא, בחיים לא. לא שם, אני כל יום בהזכרות. בחיים לא שמעתי בהזכרה. כמה שיתופים, כמה זה, כמה תמונות, לא, אף פעם לא שמעתי, בחיים לא שמעתי, אף פעם. מה כן שמעתי? כמה השפלות היא קיבלה, כמה ביזו אותה והיא שתקה. כמה היא ראתה אנשים מסכנים והיא נתנה. כמה הייתה הנראה, רחמה. היו בת בבית אנשים, היא הראשונה שהייתה רצה, הייתה עושה שלום. כמו אהרון זאת. מישהו יגיד בהזכרה שלך איזה אוטו יפה הוא קנה, אני זוכר את ה-BMW השחורה שלו, יא, איזה אוטו, איזה. לא. אבל יודע מה הזכירו לך? שהלכת מחר את האוטו בשביל אח שלך, שיסגור את המשכנתא, כי או שאנחנו לוקחים את הבית כונס נכסים. זה יגידו. לא אשכח לו אף פעם לאח שלי. הלך מחר את האוטו בשבילי, שישאר לי קורת גג. נסע על אופניים חשמליים. את זה יזכרו לך. מה זה דברים טובים? אומר רבי שמעון, זה אחורים. אחורים שעשת לעצמך. אחורים שקיבלת מהשם באהבה. אבל אם עשת לאחרים חורים, זה יהיה נגדך. זה השיעור היום. כמה אני מוכן לעשות למען אחר. כמה אני מוכן לספוג חורים, לספוג עוד בור ועוד בור ועוד כאב ועוד אחד בשביל זה שעומד מולי. על אחת כמה וכמה, אם מדובר על חורים שהקדוש ברוך הוא עשה לי שהוא מנסה אותי בחיים. אנחנו ניפטר מכאן. מה משאירים? טוב שם? משם אין טוב. כי יום אחד יגיע היום הבטוח והוא יום המוות, שהוא טוב מיום היוולדו. מתי הוא טוב? שאם השארנו שם טוב. ומה זה שם טוב? שהיינו מוכנים לספוג, אבל לא לפגוע. להיות חסרים, אבל לא שלמישהו חסר בגללנו. להחיות מתים, ולא להמית חיים. תחשבו, הפרנסה שלי באה מזה שאני ממית אנשים חיים? אני חש שלום עושה איזה מעשה שאני גורמת לאחרים לסבול, שאחרים יסבלו בגללי? לעשות להם חורים בנפש, בלב, בנשמה, בגוף, בגללי? חש שלום. חש שלום. כל הל"ג בעומר הזה זה לקבל על עצמנו לא לפגוע באחרים. זה מה שלמד רבי שמעון ב-12 חודש, אחרי 12 שנה יצא מהמערה. כל מקום שהסתכל שרף. אמר בת קול, בשביל זה יצאת? כנס. אמר, טוב, משפט לרשעים 12 חודש בגיהנום, נכנס 12 חודש. יצא משם וראה את כולם בעין טובה. סופר שהם מהדסים, שהלך עם הבן, ראה בחור עם שתי הדסים, אמר לו, מה זה? אמר לו, זה לשמור וזה זכור. אמר לו, תראה איזה יופי יש, תראה איך חביבים מצוות על ישראל. ראה את כולם בעין טובה. אמר, זהו, אני יותר לא רואה אצל אנשים חורים. החור היחיד שיש לי זה אני. איך אומרת הגמרא? יהיה כעורך דין לאחרים, הוא שופט את עצמו. ולא יהיה שופט אחרים ועורך דין לעצמו. היום כולם, תראו אותו, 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 הוא והוא והיא, מגיע לה, או, זה וזה, זה וזה, מגיע לו, וזה וזה, וזה וזה, מגיע לו, ואני מגיע לי הכי טוב. זאת אומרת, הגמרא, זה עורך דין לעצמו, שופט אחרים. אומרת לו, תהיה שופט עצמך, עורך דין לאחרים. תעשה לעצמך חור שאתה לא בסדר. אבל לכולם תשלים את החורים שלהם. תמלא את הבורות שלהם. תשלים את החסר שלהם. זה רבי שמעון. כל משבריך וגליך, עליי עברו. כל מה שאתה מעביר אותי, אבא, תודה. תודה. כשאני אפטר מן העולם, אני זוכר רבי שמעון בר יוחאי. ישירו עליי שירים, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמץ, כולם ישירו עליי. ערב שבת כולם ישירו. ל"ג בעומר כולם יעלו, התורות יעמדו.
שבתות. לכותל מגיעים בסליחות מאות אלפים. רבי נחמן מגיעים מאות אלפים. כל העולם, מערת המכפלה מאות אלפים. רבי שמעון מעל מיליון. וכל יום מאות מניינים. למה? הוא אמר רבי שאני עברתי חורים בחיים. אני הייתי מוכן להיות בתוך חול. אני הייתי למדתי, אני לא הייתי מוכן לשתות מים לאכול חרוב. אבל לא עזבתי את אלוקים. וכל אחד שראיתי אותו בחיים למד אותו כף זכות. החייתי מתים. שרתי נפש על התורה. שרתי נפש על... מסרתי נפש. יזכרו אותך רבי שמעון בר יוחאי. ולא איזה שמעון. יזכרו אותך רבי שמעון. לא שמעון. עם מה הלכנו מכאן? ימי שנותינו 70 שנה. גבורות 80 שנה. חלס, כמה אפשר לעשות סחר וזה? כמה אפשר? כמה אפשר? חלס. איך אומר הרבי מלובביץ' הקדוש? הוא אומר דבר יפה, הוא אומר פעם אחד, היה סוחר ממולח. בגיל 60, קנה הבניינים, קנה ארמונות, כל החיים עבד, לא היה לו שנייה אחת לנוח. יום אחד הוא מגיע לחוף ים, רואה בחור בגיל שלו, חכה ככה. הסתכל עליו, השתגע, הוא לא זז, חכה ככה. שוטף את העיניים, שר לו. הסתכל עליו שעה, נכנס ללחץ, אמר לו, תגיד לי, אתה כבר שעה עם החכה, מחכה לדג. הלאה, תגיד לי, מה? אתה לא יוצא מדעתך? אמר לו, זה החופשה שלי, זה הכיף שלי, זה הנחת שלי. אמר לו, מה תגיד לי, ככה אתה כל החיים? אמר לו, ככה, אני מגיל קטן, אני ככה, עם החכה, תופס דג, הולך מדליק את המנגל, מדליק גזייה, שם לי את הדג, פן מבסוט, כוסית ערק, מבסוט, בא לי אשתי, כפרה, זה מבסוט. ככה, אמר לו, ככה, כן. אומר לו, ואתה, מה? אומר לו, מה זה אתה? מה? אני אסתכל לך, אני מרחם עליך, אומר לו, למה לא היית מגיל קטן עושה מה שאני עשיתי? אומר לו, מה עשית? אומר לו, מגיל קטן הייתי הולך לשוק, הייתי קונה דגים, מוכר אותם בשקל אחד יותר, קונה ב-10, מוכר 11. אומר לו, ו? אומר לו, ואחרי כמה שנים פתחתי חנויות של דגים, ואז הייתי מוכר בסיטונאות, והייתי מרוויח, לוקח ב-100, קונה 150, מוכר 150. אומר לו, וואי, ו? אומר לו, ומשם התחלתי לעסוק בנדלן, הייתי קונה בית במיליון, מוכר 1,200,000. אומר לו, ו? אומר לו, ומשם התחלתי לעסוק בנדלן, בניינים. הייתי קונה בניין ב-2,000,000, מוכר אותם ב-3. וואו! אומר לו, ו? אומר לו, וככה הגעתי עד היום. אומר לו, לאן? לפה, לנוח בחוף הים. אומר לו, אתה רואה? אני פה מגיל קטן בלי כל מה שעברת. עשית, אחרי 60 שנה אתה בא לנוח. אני מגיל קטן, אני מחכה, אני נח פה, הכל בסדר. אני שמח בחלק שלי. זה, יש לו שלמות בלב עם חכה, זה 60 שנה עשה מיליארדים ויש לו רק חורים. מה לקחנו איתנו מהחיים? לקחנו איתנו רק דבר אחד. את אהבת הקדוש ברוך הוא, אהבת ישראל, שם טוב, שם טוב. זה טוב משמן טוב. תזכרו דבר אחד, אני אצא מהכדור, מה יגידו עליי? אף אחד פה לא יודע את היום שלו, אף אחד פה לא יודע. אף אחד גם לא מדמיין מה יקרה לו שהוא יצא מכאן. זה אמר פרוסדור, זה אמר מסדרון. הוא קוראים לו שמעון. יכול להיות כפרה עליו, זה אמר טרקלין. זה אמר אני עולה לשמיים. ברגע אומרת הגמרא, אומר הזוהר הקדוש, פרשת לך לך, שהנשמה יוצאת מן הגוף, היא משתגעת. יום אחד זה יקרה לכולנו. הנשמה, תצא מהגוף. ואז היא כתוב עליה שהיא תשתגע. למה תשתגע? היא תראה את הגוף שלה מלמעלה. היא תראה את הגוף שלה מלמעלה. ואז היא תרצה לחזור למטה לגוף. והיא תראה את הגוף מוטל ארצה. ועיניה... ואז יהיה זיהוי לדעת שהנשמה כבר, האדם נפטר.
והשאלה נשארת, מה לקחנו איתנו? עם מה עלינו לקדוש ברוך הוא? זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו בכל רגע, אנחנו לא יודעים. הנה, בן אדם שגדלתי איתו, גדול ממני בכמה שנים, שיהיה נשמתו גן עדן. שי גבריאלוב. אנחנו גדלנו עם... קיבל אירוע מוח, קיבל דום לב, או קיבל איזה התקף לב או משהו. אם אני לא תקבל איזה התקף לב. לפני כמה חודשים נכנס לבית חולים, מסתבך שם הניתוחים, הדברים, נפטר. יוצאים אחרי שיעור בפתח תקווה, גלו לנו שהוא נפטר, הלוויה ביום חמישי בשעה 2. היה הבן אדם כבר לא כאן. מי יודע מתי לא נהיה כאן? מי יודע מתי היום שלנו? זה הזמן עכשיו לסגור את החורים מול אנשים שהם חייבים להם. מול אותם שפגענו בהם. להתנצל מולם, תודה צדיק. לבקש סליחה מהם. להיות מוכנים להיפגע ולא לפגוע. שלנו יישאר חור, ולא שעשינו חור לאחרים. אני מחר לא אהיה פה, איך יזכרו אותי? מה יגידו לילדים שלי עליי? לזכור. החיים, מי שחי, יש לו דבר בטוח בחיים. זה יום המוות. איך יצאנו מכאן? מה לקחנו איתנו? מה עברנו כאן? ואף פעם לא מאוחר. גם אם עברנו עשינו שטויות, עכשיו זה הזמן תקן. זה הזמן תקן. זה הזמן תקן. בין אנשים אומרים, מה, אתה לא יודע, אתה מחמיא לו בשיעור, אתה אומר רבי, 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 או שאתה קורא לו בשם שלו ואתה אוהב אותו. אתה יודע איזה נוחל לו? איזה נוחל לו, מה הוא עשה לי? אומרת שהוא בא לשיעור תורה. הוא רוצה לתקן את הנוכלות שלו. לא, הוא לא ישתנה, הוא יכול להיות. אבל לא סגרנו בו דלת. לא שמנו לו חור, זרקנו אותו בחור. פתחנו לו חור של דלת, בוא כנס. לא, אבל הוא נוחל, אני כבר 50 שנה, הוא נוחל, זה... נכון, הוא נוחל, אני מכיר שהוא נוחל. אבל גם נוחלים חזרו בתשובה. גם פנטקקה וגם נתן צוציטה וגם... גם ריש לקיש חזרו בתשובה, גם נוכלים וגם נואפים וגם מלווים בריבית וגם סוחרי סמים וגם פסרסורים כמו פנטקקה חזרו בתשובה. תפסיקו לראות רע באחרים, תראו טוב באחרים. תראו רע על עצמכם, אני לא בסדר, כמה אני חסר. איך גבר ואישה נשארים ביחד? תמיד האישה אומרת לבעלה, כפר עליך זה אני לא בסדר. אבל נשים, היא הולכת לאיזה ייעוץ, או לאיזה שיעור, או איזה, היא חוזרת ואומרת, איך ידעתי שאני זאת שבסדר מבינינו? איך ידעתי שאתה הבעיה? אנחנו תמיד הבעיה. כן, ואז. אל תזבר אותי עם אנשים, תעשה לי טובה. תראה, לרוב המקרים כי אנחנו בעיה כפרה לך, אבל מה, זה האמת, אנחנו בעייתיים אנחנו. יש יום הגבר, תגיד לי. יש לו בעיה, יש לו... יש לו חסך בילדות כפרה לב, הוא צריך יום הגבר, יום הבחור, יום הנער. למה אין יום הענבה? לא שאלת? למה הם קוראים לעצמם גאוותנים? יש מצעד ענווה, אבל יש מצעד גאווה. אמרו לי בשבת חידוש יפה. למה אין יום הענווה או מצעד הענווה ויש יום הגאווה מצעד הגאווה? אמרו לי כאלף שמראים את עצמם, הם הרי גאוותנים. בין מה שהם עושים או בין בכלל, ביום יום של האנשים. שאדם מראה את עצמו הוא מתגאה, נכון? ואדם שמתגאה, מה הוא עושה, דבר ראשון, מה הוא עושה, מה הוא חושב? שהוא שווה. ברגע שהוא חושב שהוא שווה, אז הוא מתגאה. ומפה אתה לומד שלמה אין יום ענווה? כי הענוותנים לא חושבים שהם שווים, לכן אין יום בשבילהם. אדם שהוא ענו, והוא תמיד חושב שהוא אשם, והוא לא בסדר, והוא חסר, והוא צריך לתקן, הוא לא יעשה מצעד בגלל זה. הוא לא יעשה יום מיוחד בשביל זה. כי הוא יודע, אני לא בסדר, אני צריך לתקן. מהענווה שלו הוא לא יוצא החוצה אפילו, לא צועד. ואלה מסעיות ודגלים והופעות ונחשים.
יהיה לך יום הגבר בעזרת השם, נעשה לך, נדע לך ליום הגבר ביהדות, איזה משהו. אשקלון, זה שיעור מאוד חשוב אם נבין אותו. אם ניקח את השיעור הזה בהבנה ותובנה והשקפה נכונה, ולא ניקח את זה, אני בא לנהלן עוד שיעור, שמענו קצת דברי תורה נחמדים, זהו. אם נבין שהשיעור הזה זה לכל החיים, כי אנחנו עדיין פה רובכם, רובנו צעירים. זאת אומרת, אפשר עוד לשנות בחיים. וגם אם כרגע אתה מבוגר קצת, או עשית כל כך הרבה שטויות, הנר שלך דולק וכל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. אפשר לתקן. גדולי העולם חזרו בתשובה ברגע האחרון. ומלהיות אלעזר, נהיו רבי אלעזר. דע לך, יזכרו לך את הסוף, לא את ההתחלה. אדם עבד 30 שנה, היה נאמן. בשנה האחרונה מעד, גנב. מה יזכרו לו? 30 שנה של נאמנות או שנה של גניבה? בעלת הבית צדיקה, מה יזכרו לו? שנה של גניבה. לא יזכרו לו את 30 שנה נאמנות, נכון? עכשיו היה אדם עשיר 60 שנה, עזר לכולם. בשנה האחרונה התרסק, נפל, עשה טעויות, עשה שטויות, הזדקק לכסף. מה יזכרו לו שנתן ועשה, או שיזכרו לו עכשיו את ה... שהוא עשה לא טוב. שהוא נזקק נהיה, נכון? למה? ככה אנשים, זוכרים את הסוף. זוכרים את הסוף, אנשים. אנחנו כולנו בסוף, רק לא יודעים מתי הוא יגיע. תמיד תחשוב שאני עכשיו בסוף, זה הסוף שלי, זה יום האחרון שלי. אני צריך לחיות בלתקן, לחיות בלתת, לחיות ולעשות, לסגור את החורים שעשיתי לאחרים. ואם עשו לי חורים, תקבל באהבה מאלוקים. ושתיפטר ויגיע היום שלך, יש לך כביש, דרך, סלולה לאלוקים. דרך המלך. הלוואי נקיים ונדע להיות כמו שהיה רבי שמעון ברוך הרשב"י הקדוש. קהל קדוש, אני מודה למשפחת ואטורי על ההזמנה, על השיעור כאן. היה לי כיף לשבת מולכם. במיוחד מול הקרימינלים של אשקלון פה. השתבח שמו שמעון. תן לנו עוד 10 דקות. איך התחזקת מהשיעור? אני תמיד מתחזק, זה לא קשור. כן. אתה נראה מחוזק הפער עליך. לא, לא. לא, הוא מחוזק, הוא מחוזק. אתה בורח מהר מדי. אתה בורח עם משפט כזה, אני לא יודע איך אני יוצא מפה. דרך המרפסת אולי, אני יודע. איך היה השיעור, בסדר? התחזקנו קצת? הכי חשוב שהתחזקנו בדבר אחד, לא לעשות רע לאחרים. ואם עושים רע לנו, בכל. קשה, כואב, ואני יודע מה זה. לפעמים אתה עושה את הכי טוב, ואתה מקבל הכי רע. קבל באהבה הכל. בוא תדרוש כפר עליך, בוא בוא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שמעון, תשאיר איזה שיר, כנראה יש לך הכל יפה עד השמעון, אה? תן לנו איזה, אה? יש פה זמיר טוב. בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. מעניין, אתה לא שתק, אין צרות, יא רבה. כן? קהל קדוש אשקלון, ברוכים תהיו כל ברכות. יבורכו בני הבית, בעלי הבית, בעלי אכסניה, בעלי הסעודה הזו. יהיה לכם תשובה ויהיה לכם חיים טובים. ומתוך תשובה שלמה וחיים טובים, בתוך קדושה, צניעות, טהרה, מתוך זה הקדוש ברוך הוא יראה לכם את כל הדרך. את הדרך המלך לחיים טובים ולשלום. שבכותלי הבית הזה ישמע תמיד כל ששון וכל שמחה. כל חתן וכל קלה. הייתי באיזה שיעור לא מזמן, דיברתי על שלום בית. השיעור לא היה מצולם, מזל שלא. השתבח שמו לא היה מצולם, זה היה בצפון. הייתי בזה, היה לפני כמה חודשים, אני לא זוכר מה הייתי, אני חושב שזה ככה, הייתי בכלל לבד. הייתי, נסעתי לשיעור, היה חוג בית, שלום בית. טוב, שלום בית, היינו 40-50 אנשים, וקיצור, סוף השיעור, לא ידעתי מי זה בעלי הבית. פה שאלתי, אמרה לי, והוא ענה לי זה. ידעתי זה בעלי הבית, בסוף השיעור ישב מימיני, כאילו ישבו נגיד שתי אנשים, אחרי השתי אנשים באלכסון ישב עוד מישהו, והוא התחיל לבכות בסוף השיעור. עכשיו אני רואה דמעות, אני ישר, אני כואב לי, אני מרחם ישר, אז אני כזה אמרתי לו, תביא לו את המים, מסכן, הוא בוכה.
אני עכשיו באמת ריחמתי עליו. לקח את המים כזה, בירך בשקל, בשקל שהיה קונייה בראש, אתה... אתה אומר, כל סדר כפר, וזה אומר לי, שואה, אחרי השיעור שלך, אני צריך להתחתן עם אשתי עוד פעם. אבל אני צריך להתחתן אותו עוד פעם. שאלתי, גמרת אותי? אמרתי לו, כפר עליך, תמשיך לבכות. תמשיך לבכות. אני מודה לכם, אני מודה על ההזמנה. אני בגלל שימו, אני מהפחד נשאר פה. הוא גם יושב באיקון, כאילו. שימון, כבר עליך, שחרר אותי! אתה לא יוצא עד שתתאמה. אני בדיאטה. קדימה. אני דוחה את הדיאטה מהפחד למחר. הרגת אותי. הגבר עליו, אתה יודע מה עשה אותי אדום באמצע שידור. איזה מדוג הוא. קהל גדול, איפה הייתי? אבל לא משנה, אני אוהב אתכם. אני מבטיח לאכול. השם יברך את כולכם מכל הברכות שבתורה. מי שרוצה את שיעורי תורה 050-63-222-63. יש לנו מנותו יום אחד פנוי השבוע ביום רביעי. ויום אחד פנוי שבוע הבא. במשך חודש זה יש לנו איזה 3-40 פנויים. מי שרוצה להזמין, זה המספר שנתתי להזמנת השיעורים 050-63-222-63. בעזרת השם יתברך, אני רוצה להודות לכל הקהל שצפה בנו בבית, לכל הקהל שצופה בנו כאן. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. יהיה לכם בעזרת השם תמיד אורה ושמחה בזכות התורה. ובזכותה יש ששון ועיקר, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה לקבל את השיעור הזה איכשהו יצא, ממש יוצא בלייב תוך כמה שעות, מי שרוצה לקבל אותו, אז יכול להירשם עכשיו בערוץ שלנו, מי שמקבל דרך היוטיוב, או לא משנה איפה, יירשם לערוץ, להיות חלק מהערוץ שלנו איפה שאתם מסתכלים, ביוטיוב, פייסבוק, לא יודע איך זה נקרא שם, אינסטר גיהנם הזה, מי שזה, להירשם, לעשות שם פעמון, ויקבל את ההתראה שיוצא השיעור. אשקלון, מודה לכם, אוהב אתכם, זו עיר שכיף להגיע אליה, במיוחד משפחה כזו, במיוחד אנשים כאלה מדהימים שישבו כאן, באמת שהם הקשיבו, היו איתי בשיעור, ובנוסף לשיעורים אחרים גם היה פה הרבה איומים, וזה לא רק איומים, זה היה סחיטה באיומים, ואני הולך מפה, אני הולך מפה, אני אדעו לכם שאני יוצא מפה, בלי קשר לנשיא, אני עושה ברכת הגומל. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר קדיש.